כתב אישום חמור הוגש הבוקר לבית המשפט המחוזי בירושלים נגד אליאור חן. מוסווי רצון שהגענו ליום הזה אחרי שנה וחצי מאומצות של להביא את אליאור חן לדין לאחר שהוא נמלט מארץ לברזיל עם חשיפת הפרשה. כתב אישום שהוגש היום כתב אישום חמור מאוד שמייחס עשרות של עבירות של התעללות, תקיפת קטין, הגורמת חבלות וחבלות חמורות, ואנחנו מקווים שאנחנו נצליח לנהל את הדיון הזה במהירות האפשרית ובעצם לסיים את הפרשייה הזאת, ובית המשפט אנחנו מקווים שיאמר את דברו בסיום ההליך. כתב אישום אינו מחדש דבר, זה מחזור של דברים ששמענו בשבועות האחרונים, ואנחנו מברכים על הגשת כתב אישום מכיוון שסוף סוף נוכל להתמודד עם הטענות המופרכות כלפי אליאור חן. מי שכונה הרב המתעלל מואשם בשמונה סעיפים שונים של התעללות ותקיפת קטינים. בין היתר נטען כי חן שרף ילדים, הכריח אותם לאכול צועה ונעל אותם במזוודה ליותר מיממה. מכיר את אח שלי כמו אדם מדהים נפש, שהוא מסוגל לגעת בזבוב, בדברים מפורסמים, וכל החברים שלהם מעידים את זה עליו. הכל בא לבית המשפט, כל השקרים האלה, זה תיק של תקשורת, שתקשורת נפצה את זה, מעל לכל הגבולות שלך. אני מאמין באמונה שלמה שהוא לא עשה את הדברים. זה הכל הזוי של הפרקליטות. שוב יעקב, מה עשית בבית? ארגז כלים שלי פרצו אותו, לקחו משם את הזיכונים שאני הסתרתו, שכושת הצינורות לקחו אותם שמו על השולחן. לקחו מפתחות צינורות שמו על השולחן. וצילמו, הנה, בזה הוא התעלל. זה הכל שקר כזב. אז מה, תפרו לו את זה? ודאי, ועוד איך. אבל למה? אבל למה שעשו לו כזה דבר? לא יודע, אולי בגלל שהוא חרדי. והפטישי? אין לי מושג. אליאור הוא ילד נפלא, הלוואי והיה בכל משפחה בישראל ילד כזה. אז היינו הרבה אחרת.